יאללה. אז קודם כל, ערב טוב לכולכן. אז היום אנחנו באמת במתכונת מצומצמת כי הייתה אזעקה, אבל לא נורא, אנחנו ממשיכות כרגיל, וכל מי שתרצה בעצם תקבל את ההקלטה באהבה. אז קודם כל, איזה כיף שאנחנו עושות כאן מפגש שהוא בדיוק עבורנו, לקהילה. רק ככה לסבר לכם את האוזן, לכל מי שלא יודעת, קהילת עצמאיות משווקות ביחד, יש לה גם מפגשים פיזיים. באופן תדיר, בתדירות גבוהה, פעם בחודש אנחנו נפגשות, כל פעם זה בידע אחר, בתוכן אחר, שאתן אפילו מבקשות, ויש לנו מפגש הבא שבעצם מתקיים ב10 לשביעי ביום חמישי, ושם אנחנו בעצם הולכות לדבר על יצירת תוכן לרשתות החברתיות באמצעות סרטונים, וכל מי שמגיע בעצם למפגש הולכת גם לקבל ככה סל של רעיונות לרשת, וזה תמיד מינגלינג כזה איכותי וכיפי, וגם לבוא ולחשוף את העסק שלך ולהשמיע ולהשפיע, אז זה תמיד כיף. אז כל מי שרוצה גם לקחת חלק בדבר הזה, או אפילו לא יכולה עכשיו, אבל כן רוצה בעתיד, מוזמנת לבקש ממני והיא תיכנס אלינו לקבוצת הוואטסאפ. וזהו, והיום יש לנו את אורטל המהממת, ואיזה כיף שהיא פה. אורטל, את יודעת כמה אני אוהבת אותך? זה יש לי הדדי. אהבה מאוד גדולה אלייך, וכיף, כיף, כיף גדול לארח אותך פה. אה, תודה. תודה על והדבר הבמה. השני, כי אנחנו זקוקות לך עכשיו, איזה יותר כיף. מתמיד. תודה. תודה סיוונוש. טוב, אני אשתף את המסך. מהמם. טוב, אז תוך כדי גם מצטרפות בנות, כן. שזה מעולה. אז ערב טוב לכולן, מה שלומכן? אז נעים מאוד, למי שלא מכירה אותי, אז אני אורטל דוידסון, רואת חשבון, אה, מנכ"לית בחברת דוידסון פתרונות פיננסיים. והיום אני רוצה לדבר איתכם בעקבות המלחמה שעברנו, שאנחנו עדיין עוברות, אז הולך להתפרסם מתווה הפיצויים, המענק בעצם. אז ככה אני רוצה לדבר איתכם על המתווה, להסביר אותו באופן כללי. ממש, אני אעשה את זה הכי פשוט שאפשר, לא מסובך, באמת בגובה העיניים, וגם לדבר איתכם על איך להיערך באמת לשעת חירום, איך להשאיר רזרבות בעסק שלכם, כדי שתהיו מוכנות במלחמה הבאה. אז קצת עליי, קצת רקע. אז אני נשואה לרותם, שהוא גם השותף שלי בחברה, עם 3 בנים מקסימים. אני רואת חשבון משנת 2011. כפי שציינתי, אני מנכ"לית בחברת דוידסון פתרונות פיננסיים, שבעצם בחברה אנחנו נותנים מעטפת פיננסית גם לבית וגם לעסק. המשרד שלי הוא באמת, הוא מלווה מאות בעלי עסקים, מכל מיני סוגים, עוסקים פטורים, עוסקים מורשים, חברות בע"מ, החזרי מס לשכירים. אנחנו נותנים גם מעטפת גם לבית וגם לעסק. בבית הכוונה ייעוץ משכנתא, כלכלת המשפחה, ביטוח פנסיוני, שזה התפקיד של רותם, ואני רואת חשבון שמלווה את כל הבעלי עסקים, יחד עם העובדות שלי המקסימות. אז באמת אנחנו נוקטים בגישה ייחודית שמאפיינת את החברה שלנו, שאנחנו באמת באים במטרה לשנות את הדפוסי החשיבה הפיננסית לאנשים, בעיקר לנשים. אני שמתי לי למטרה ללוות כמה שיותר נשים עצמאיות, כדי לעזור להם להיות עצמאיות כלכלית, שיהיו בלתי תלויות בבן זוג, גם אם הקשר טוב, גם אם הקשר לא טוב, הן לא צריכות להיות תלויות בבן זוג שלהן, הן צריכות להיות עצמאיות כלכלית, ובאמת לפתח מערכת יחסים הרמונית עם הכסף שלהן. בגלל שזה זום אינטימי וקטן, אז אם יש לכם שאלות אתם מוזמנות לשאול בשמחה. אני כאן לכל שאלה, גם אם זה קשור וגם אם זה לא קשור למתווה. באמת תרגישו חופשי. רגע, אני רואה שנכנסות בנות, איזה כיף. אז ערב טוב למי שנכנסה. רק דקה. טוב. אז ככה, בוא נצלול ישירות לתוך המתווה, מתווה מענקי עם כלבי. אז הדגש ראשון, אם אין ירידה של המחזורים,
הכוונה ירידה במאי-יוני 2025 לעומת מאי-יוני 2024, אז אני באמת ממליצה לא להגיש מראש, אל תגישו. אם אין לכם ירידה, לא כדאי להסתכן ולהגיש, שאחר כך לא תצטרכו להחזיר את זה. לצערי יש עדיין עסקים שצריכים להחזיר את המענקים של מלחמת חרבות ברזל. כמובן שהמענקים האלה ייפתחו רק אחרי המע"מ של 15 ליולי, כלומר רק ברגע שנגיש את המע"מ של 15 ליולי, אז יהיה אפשר להגיש את המענקים. למעשה משרד האוצר עוד לא אישר סופית את המתווה, רוב הסיכוי שמה שאני אציג לכם עוד כמה שניות זה המתווה שיאושר, אבל יכול להיות שיהיו בו ממש שינויים קלים. כמו כן הסיכוי גבוה שההשוואה תהיה ביחס לשנה קודמת ולא ביחס לחודשים קודמים או לשנת 2023. השוואה תהיה 2025 מול שנת 2024. אז ככה נצלול ישירות לתוך מתווה הפיצויים. אז דבר ראשון אתם צריכים לחלק את המתווה לשני חלקים. יש עסקים עם מחזורים עד 300,000 שקלים ועסקים עם מחזורים של מעל ל-300,000 שקלים. איך אתן יודעות לאיזה מתווה אתם שייכות? אתם מבקשות מהרואה החשבון שלכם דוח אסנה. דוח אסנה זה הטבלה הבאה שמוצגת כאן, שזה בעצם מפרט את כל הדיווחים זה מפרט בעצם את כל הדיווחים שדווחו למע"מ. בעצם בדוח אסנה אתם רואות בריבוע הכחול כמה מחזור היה לכם בשנת 2024. זה דוח שאתם צריכות לבקש מהרואה חשבון שלכם. וכאן אתם רואות אם אתם מתחת ל-300,000 שקלים או מעל ל-300,000 שקלים. זה השלב הראשון שאתם מבקשות הדוח אסנה. אחוז הירידה המינימלי צריך להיות או 25% לחד חודשי או 12.5% לדו חודשי. זה המינימלי שאתם צריכות להיות במחזורים. איך מחשבים את אחוז הירידה? אז זה באמת נוסחה מתמטית מאוד פשוטה. אתם לוקחים את המחזור של יוני 2025 פחות המחזור של יוני 2024, מחלקות במחזור של יוני 2024, ואת כל הנוסחה הזאת כופלות ב-100. לפי זה אתם רואות כמה אחוז ירידה יש לכם בעסק. בואו למשל ניקח דוגמה מספרית. אם יש עסק עם מחזור שנתי של 240,000 שקלים. תשימי את המיוט. כן, נשים על מיוט. כן, שימי את המיוט, כי אני לא יכולה לשים אותה. כולן על מיוט, לא? לא, כן. סבבה. אוקיי, אז ניקח דוגמה מספרית. אם בעל עסק עם מחזור שנתי בשנת 2024 240,000 שקלים, והמחזור שלו ביוני 2024 20,000 שקלים, ביוני 2025 הוא הרוויח רק 12,000 שקלים, ועוד דו חודשי. אז כמה בעצם מענק הוא יקבל? אז נחשב לפי הנוסחה שאמרתי לכם. אז לוקחים 12,000 שקלים פחות 20,000 שקלים, כל זה מחלקים ב-20,000 שקלים וכופלים ב-100. כלומר, האחוז הירידה של העסק הזה הנוכחי זה 40%. ולכן בגלל שהוא אחוז ירידה של 40% והוא דו חודשי, ואנחנו רואים שהמחזור השנתי שלו זה 240,000 שקלים, אז אנחנו הולכות פה לשורה לפני האחרונה, אנחנו הולכות פה לפי הטבלה, המרובע שמסומן בכחול הוא זכאי למענק של 12,000 שקלים. וככה בעצם אתם מחשבות כמה אחוז ירידה יש לכם, ולפי זה אתן רואות כמה מענק אתם זכאיות. עכשיו נלך לעסקים עם מחזורים של מעל ל-300,000 שקלים. יש עסקים שהם מחזורים מעל ל-300,000 שקלים, אז שוב פעם, אתם צריכות לבקש מהרואה החשבון שלכם את הדוח אסנה לשנת 2024, ואם אתם מעסיקות עובדים, אז גם אתם צריכות לבקש את דוח עלות מעסיק לחודש יוני 2025. המענק הזה של המחזורים הגבוהים זה מענק השתתפות בהוצאות. בעצם משרד האוצר אומר, אני אשתתף איתך באחוז מסוים מההוצאות,
ובאחוז מסוים מההוצאות משכורת. אז קודם כל אתם לוקחות את הדוח אסנה מהרואה חשבון, אתם רואות כמה עסקאות חייבות היו לכם בשנת 2024. הריבוע מסומן פה בכחול. דבר שני, אתם רואות כמה תשומות דיווחתם למע"מ בשנת 24, זה הריבוע שמסומן בירוק. אתם רואות, רשום כאן תשומות, סך הכל התשומות של העסק הזה זה 236,649. את סך הכל התשומות אתם צריכות לחלק ב-12, וזה בעצם התשומות לחודש אחד, לחודש יוני. דבר שלישי, אתם צריכות לחשב את אחוז הירידה. אחוז הירידה בין יוני 2025 לבין יוני 2024. זה בעצם הטבלה שמראה כמה משרד האוצר משתתף בעצם ברכיב התשומות, ברכיב ההוצאות שלכם. אם למשל אתם עסק של דו-חודשי ואחוז הירידה שלכם היה 40%, אז תקבלו סך הכל 7% מהתשומות, מההוצאות. אם אתם גם מעסיקות עובדים, אז אתם תקבלו את סך הכל הוצאות המשכורת של חודש יוני 2025, כפול 1.25 כדי להגיע לעלות המעסיק, כפול גובה הפגיעה, שזה 40%, אם העסק הוא ירד 40%, כפול 75%, שזה בעצם המקדם שמשרד האוצר קבע. ברשותכן יש כאן שאלה, בואו נראה. שואלים כאן, אפשר הסבר מהו דוח אסנה במידה והרואה חשבון לא יודע מה זה. אז כל רואה חשבון יודע מה זה דוח אסנה, אבל בשבילך דוח אסנה זה פשוט דוח הדיווחים שיוצא ממע"מ. לכל עסק, גם אם הוא עוסק פטור וגם אם הוא עוסק מורשה, יש דוח אסנה של שנת 2024. זה בעצם הטבלה שמדווחת את כל הדיווחים למע"מ. את יכולה לבקש את זה מכל רואה חשבון, הוא ידע מה זה אומר, אין רואה חשבון שלא יודע מה זה אסנה. ברשותכם נעבור לדוגמה מספרית. אם למשל העסק הרוויח מחזור שנתי של 1,200,000 שקלים בשנת 2024 והוא עסק של דו-חודשי, בחודשים מאי-יוני 2024 היה לה מחזור של 240,000 שקלים, בחודשים מאי-יוני 2025 היה לה מחזור של 120,000 שקלים. שכר העובד ברוטו הוא 20,000 שקלים, וסך הכל התשומות, ההוצאות של העסק לשנת 24 היו 360,000 שקלים. אז כמה בעצם מענק העסק הזה יקבל? אז קודם כל מחשבים באמת את אחוז הירידה. לוקחים את ה-120 פחות ה-240, 120 זה המחזור של מאי-יוני 2025, פחות המחזור של מאי-יוני 2024, שזה 240, את כל זה מחלקים במחזור של מאי-יוני 2024, שזה 240,000 שקלים. את כל הנוסחה הזאת מכפילים ב-100, ואז רואים שאחוז הירידה 50%. ידוע לנו גם שסך הכל התשומות של אותו עסק זה 360,000 שקלים. אז את ה-360,000 שקלים מחלקים ב-12. והולכים למעלה פה, רואים שאחוז הירידה 50%, אז הוא זכאי ל-22% השתתפות בהוצאות לפי השורה האחרונה. שזה בדיוק זה, 22%, וזה יוצא מענק בשווי של 6,600 שקלים. עכשיו אני חושבת על כמה מענק הוא יקבל על הוצאות השכר שלו של חודש יוני. מכפילים את סך הכל עלות השכר ב-20,000 שקלים, כפול 1.25, כפול 75%, כפול אחוז הפגיעה, שזה 50%. סך הכל מענק שהוא יקבל בגין השכר זה 9,375 שקלים. כלומר, הוא יקבל מענק בשווי של 6,600 ועוד 9,375, שזה שווה ל-15,975 שקלים. בואו נראה אם יש כאן שאלות, תשאלו אותי חופשי באמת. משהו נוסף, אם אתם עוסקות פטורות, אז המענק הראשון זה המענק שרלוונטי אליכן, זה המענק הראשון, ואתם יכולות לחשב את אחוז הירידה
אתם בודקות כמה הכנסות היו לכם לפי דוח הכנסות מהתוכנה ביוני 2025 מול הדוח חסנה של 2024 לחלק ל-12. אתם בעצם לוקחות את המחזור של 2024 ומחלקות ב-12, וכך בעצם אתם יכולות לחשב מה אחוז הירידה שלכם בעסק אם אתם פטורות. בעצם עד השורה הרביעית אפשר לראות שזה מחזורים שעד 120,000 שקלים. למי שיש פה שאלות? אנחנו צריכות לרוץ למחשבון או להתחיל לחשב. להתחיל להוציא, כן. בכל מקרה, אני ממליצה, כל פעם שאתם מגישים את המענק, כשתגישו אותו, אז תלוו אותו גם במסמכים שמוכיחים את הירידה. תצרפו את הדוח הכנסות מהתוכנה, תראו שהייתה לכם שלא עבדתם, כל מה שאפשר תצרפו. זה משהו שהרואה חשבון לא עושה? אנחנו צריכות לעשות את זה? תלוי איזה רואה חשבון. זו שאלה טריקית, אני עושה ללקוחות שלי ללא תמורה, אבל זה תלוי איזה רואה חשבון. כל רואה חשבון והמדיניות שלו. אוקיי. כן. זהו, כי היה לנו כבר שהגשנו, ואז התחילו לקבל מהמדינה כל מיני מכתבים שהם רוצים את הכסף כן. בחזרה. בגלל זה סיטואציה לא המשפט נעימה. הראשון היה לא להגיש סתם. כן, כן. לגמרי. אוקיי, זאת אומרת שבהתחלה כולם יקבלו ואחר כך הם יתחילו לעשות איתנו הסדרים. אז כן. עדיף לא לקחת. לחכות כן, רגע. אלא אם כן באמת יש ירידה. כן. בגלל שאמרתי שהמענק באמת ייפתח עוד בערך שבועיים, אני מקווה שהוא ייפתח, אז מה שאתם יכולות בינתיים לעשות זה להיכנס לאזור האישי שלכם במס הכנסה. יש פה את הקישור, תלחצו פה על הקישור, תנפיקו לעצמכם קוד סודי. לרובכן כבר יש קוד סודי, אבל לא בכך אתם זוכרות אותו, אז פשוט תיכנסו לקישור ותשחזרו את הקוד הסודי, כי מניסיון עבר האתר, ברגע שהמענקים נפתחים, האתר קורס. אז לפחות שיהיה לכם קוד סודי, שתבואו מוכנות. אם אתם שכירות או שאתם מעסיקות עובדים, אז יש גם הקלה בחל"ת. חל"ת זו חופשה ללא תשלום, שאתם כשכירות יכולות לצאת. המדינה נתנה אופציה עכשיו של 12 ימים ולא 14 ימים, כמו שרשום פה, כי המלחמה התקצרה. אז אתם יכולות לצאת לחל"ת בהסכמה הדדית ביניכן לבין המעסיק, או אם יש לכם עובדים, להוציא אותם לחל"ת ל-12 ימים רטרואקטיבית, והם יקבלו 70% מהמשכורת שהם היום מקבלים כאילו היו עובדים, שזה ממש הטבה. ממש, כן. עד כאן דיברנו על המענקים. אני גם אגיד שאם אתם עסק רזה, עסק שאין לו הרבה הוצאות, אז ואתם מרוויחות מחזורים מעל ל-300,000 שקלים, אז אתם בעצם יכולות לבחור לעבור למתווה הראשון, כי בעצם המתווה הראשון שהוא לא השתתפות בהוצאות, אתם יכולות לקבל פה מענק הרבה יותר גדול, שזה עסק רזה ללא הוצאות, כמו נותנת שירותים, מנהלת סושיאל או דברים כאלה, אז כדאי לכם לבחור את המתווה הראשון. מעולה. טוב, אז הגענו לחלק הכיפי. רגע. תודה נטע, אנחנו נשלח לכם גם הקלטה. תודה ניקה. אז דבר ראשון אני רוצה באמת שנדבר על הפיל שבחדר. לצערי אני נתקלת בהרבה מאוד בעלי עסקים שבאים אליי לפגישה הראשונה, ש80% מהם באמת לא יודעים מה הרווח נטו, מה השורה התחתונה בעסק שלהם. הם יודעים אולי מה המחזורים בעסק, אבל הם לא יודעים מה השורה התחתונה, כמה הם מרוויחים אחרי מיסים, אחרי מס הכנסה, אחרי ביטוח לאומי, מה קורה להם בסוף. אני שבאים אליי לפגישות, הלקוחות שלי, אני מזמנת כל חודשיים לפגישה,
אז אני עוברת איתם כל פעם על הדוח רווח והפסד ברמה חודשית, ואני מסבירה להם כמה מס הכנסה הם שילמו בחודש אפריל, כמה ביטוח לאומי הם שילמו, וככה כמה יוצא להם שורה תחתונה. בעצם חשוב שבעל העסק יהיה לו הרמוניה עם הכסף, שיהיה הרמוניה בין כלכלת הבית לבין כלכלת העסק, כי בעצם אנחנו אותו דבר, זה גוף אחד. אז אם יש לכם הרמוניה בין כלכלת העסק לכלכלת הבית, ואתם יודעות מה השורה התחתונה בעסק שלכם, אז אתם גם יודעות כמה משכורת בעצם אתם יכולות להפריש מהעסק לבית. וככה זה הכי חשוב, זה הדרך הכי נכונה כדי להגדיל את הנטו, את השורה התחתונה. לגמרי. טוב, אז אני רוצה לדבר איתכם איך אפשר להקטין את המיסים ובעצם להגדיל את הנטו, להשאיר לנו כמה שיותר כסף ביד. זו בעצם המטרה. הדרך הכי נפוצה להגדיל את השורה התחתונה זה באמת להכיר בכמה שיותר הוצאות. עכשיו זה הוצאות שגם ככה אתן מוציאות, אז לא חבל לא להכיר אותן. אתם הרי לא תזרקו שטר של 20 שקלים לפח, אז חבל לזרוק את החשבונית של התחנת דלק, לדוגמה. מאוד מאוד חשוב שיהיה לכם מנגנון מסודר ושיטתי, שתהיה לכם שיטה לאסוף את ההוצאות שלכם. זה יכול להיות באמצעות אפליקציה של הרואה חשבון. אני עובדת עם אפליקציית פפרלס שהיא מדהימה בעיניי, כל הלקוחות שלי עובדים איתה, שהם פשוט מעבירים לי את ההוצאות בוואטסאפ, ואם אין לרואה חשבון שלכם אפליקציה, אז אתם יכולות פשוט לפתוח קבוצת וואטסאפ עם עצמכם, ולהמיס לשם את כל ההוצאות. או לפתוח תיקי דרייב. מה שנוח לכם, תמצאו את השיטה שנוחה לכם, שתאספו כמה שיותר הוצאות. אז בואו נעבור בקצרה על הסוגים של ההוצאות. אז יש ביטוח אחריות מקצועית. הרבה לקוחות מפספסים את זה. הרי לכל עסק כמעט יש ביטוח אחריות מקצועית. אז יש לכם את הפוליסה השנתית, פשוט תעבירו אותה לרואה חשבון. כל הציוד המשרדי שאתם קונות למשרד או לבית זו הוצאה מוכרת. החשבוניות של התוכנה הדיגיטלית של האינבויס, של החשבוניות, אמנם זה 20 שקלים בחודש, אבל גם זו הוצאה מוכרת שהרבה מאוד מפספסים אותה. עמלות סליקה, למי מכן שסולקת לקוחות במשולם, בקארדקום, בכל חברת סליקה, אז הן מפיקות לכם פעם בחודש חשבונית סליקה, שיש עליה גם מע"מ. אז אל תפספסו את החשבונית הזו של הסליקה. טוב שהזכרת לי. כן, כן, אני יודעת, זה עקב אכילס של כולם. ממש. עמלות בנק, שאתם מגישות את הדוח השנתי, עכשיו הגיע הזמן להגיש את דוח השנתי של 2024, תפיקו בלחיצת כפתור מתוך האתר של הבנק תעודת זהות בנקאית. בתעודת זהות הבנקאית יש שם את ריכוז עמלות הבנק שגבו לכם, ובעצם זו הוצאה מוכרת, כי זה כל עמלות הוצאות מימון של העסק. ארנונה, מים, חשמל, ועד בית, כיבודים, חומרי ניקוי, את כל הדברים האלה אתם יכולים להביא גם את ההוצאות של המשרד וגם את ההוצאות של הבית. אמנם של הבית זה 25%, אבל עדיין זה הוצאה מוכרת. אם אתם הולכות לכנסים, להשתלמויות, נסיעה לחול, לצורך העסק כמובן, אז זה יכול להיות הוצאה מוכרת. פרסום במדיות, בגוגל, פייסבוק, אינסטגרם, לא תמיד קל להוציא קבלות מהם, זה תמיד נשלח לאיזה מייל, לספאם, אבל תנסו לשחזר את הקבלות, וזה גם הוצאות מוכרות. אם אתם רוכשות ריהוט משרדי, מחשב, סלולרי, לא לשכוח להביא את החשבונית הזאת לרואה חשבון. גם אם אתם רוכשות רכב, זה גם הוצאה מוכרת, וגם אם הרכב שלכם זה רכב שקיים והוא מתחת ל6 שנים, אז תדאגו שהרואה חשבון שלכם מכיר לכם בהוצאות פחת. הוצאות פחת זה בעצם, נגיד רכב, העלות שלו מתפרסת על פני 6 שנים. 15% כל שנה זו הוצאה מוכרת, ומכפילים את זה ב-45%.
כמובן שהנהלת חשבונות, עיצוב גרפי, ייעוץ עסקי, זה גם הוצאה מוכרת, וכל ההוצאות שקשורות לרכב, ביטוחים, ביטוח חובה, מקיף, טסט, רישיון נהיגה, דלק, פנגו, כביש 6, כל הדברים האלה זה הוצאות מוכרות שיכולים בעצם להקטין לכם את המיסים. עכשיו אני רוצה לדבר איתכם על הפרדת חשבונות בנק. אז הפרדת חשבונות בנק, למי שלא יודעת, חייב מבחינתי, זה חובה, שתתייחסו לעסק שלכם כאילו אתם חברה בע"מ, כאילו אתם עסק גדול, זה הכל עניין של מיינדסט. זה לא משנה אם אתם עסק קטן או עסק או חברה בע"מ, תפתחו חשבון בנק נפרד לעסק, שתיצרו בו הפרדה בעצם בין הבית לבין העסק. החשבון בנק הנוסף לא חייב להיות חשבון שמוגדר כעסקי בבנק, כי הבנק קורא בעמלות, פשוט תפתחו חשבון פרטי נוסף, הבנק לא צריך לדעת מה הסיבה. בעצם אתם מרוויחות בהפרדה הזאת בין הבית לעסק, יש לכם שקט ושליטה על ההוצאות, ויהיה לכם בקרה תזרימית, ואתם יודעות בדיוק כמה כסף יש לכם בעסק שלכם. תמיד תהיה יתרה למיסים, ואתם לא צריכות להעביר בעצם מע"מ וביטוח לאומי מהחשבון של הבית, שזה יוצר בור בתזרים מזומנים. ובעצם אתם מעבירות כמו משכורת מלאכותית בין החשבון של העסק לחשבון של הבית. אני ממליצה שהמשכורת תהיה קבועה, כאילו אתם שכירים. תעבירו שכר קבוע, נגיד 15,000 שקל בחודש, 10,000, זה תלוי כל אחד בעסק שלו, אבל תעבירו את המשכורת הקבועה הזאת. ואתם לא חייבות לרוקן את החשבון בנק. כל יתרה שנשארת בחשבון, אתם יכולות להשקיע ולמנף, לרכוש קורסים, שיפוץ, השקעות, ליווי של סיוואני, מה שאתם צריכות, צילמת תדמית. עכשיו אני רוצה לדבר לכם על האוויר של העסק. האוויר של העסק זה בעצם ההכנסות. הרי אם אין הכנסות, אין בכלל עסק. הרבה לקוחות שנתקעתי בהם, במיוחד עכשיו במלחמה, חששו לגבות. למה לחשוש לגבות? כאילו, גם אם יש מלחמה זה בסדר, עשיתן עבודה, מגיע לכם כסף על העבודה. הכל עניין פסיכולוגי, ממש ככה. לא לחשוש לשלוח דרישה לתשלום ללקוח, גם אם יש מלחמה. אין מה לעשות, העסק עובד, אנחנו צריכות לפרנס. אז באמת לכל אחד צריך להיות נוהל קבוע. בכלל אני ממליצה על נהלים בעסק, שיהיה לכם נהלים מסודרים. לכל עסק יש את הנהלים שלו, נוהל תחילת חודש, נוהל תחילת שבוע, עכשיו מתחילה חצי שנה חדשה, אז שיהיה לכם ספר נהלים בעסק. זה דבר כל כך חשוב ובסיסי מבחינתי. אז באמת, מה? לגמרי, מסכימה איתך לגמרי. נכון. צריך שגם יהיה אקסל מסודר, שאנחנו יודעות בדיוק מה אנחנו מוציאות, מה אנחנו מכניסות, גם לגבי נכון. המוצרים שלנו, לבדוק באמת את התמחור. הדברים כל הזמן משתנים, גם כמו שאנחנו רואות שגם במשק ההכנסות שלנו, ההוצאות שלנו גדלות כל הזמן, וסתם אנחנו צריכות לעשות בדק בית אצלנו לגבי המוצרים שלנו, וגם להעלות שם את המחירים בהתאם נכון. להכנסות שלנו ולהוצאות. לגמרי. גם התמחור עצמו לא צריך להיות תמחור מהבטן או מה שמקובל בשוק. צריך לבדוק מה נקודת איזון. לכל עסק יש נקודת איזון. כמה סך הכל עלויות יש לכם, שזה עלויות ישירות, שכירות, משכורת, תוכנות. אם אתם מוכרות מוצרים, אז כמה המוצר עלה לכם, ולפי זה לתמחר. לא לתמחר מהבטן. וגם אם אתם מחליטות לתת הנחה ללקוח, אז באמת שיהיה לכם נוהל של הנחות, מסודר וברור. וואו. כן. כן. אני רוצה גם לדבר לכם על חשבונית עסקה. לא הרבה יודעות, אבל חשבונית עסקה זה מנגנון מאוד חשוב. בעצם ככה אתם מוודאות שכל ההכנסות שמגיעות לכם באמת נכנסות לעסק. הרבה אומרים לכם, אני אשלם לכם ב10 לחודש, אני אשלם לכם שבוע הבא. יש לכם מעקב על זה? אז חשבונית עסקה זה מעקב מעולה. על כל פעם שיש לכם התכנות לתשלום, אתם מסיימות שירות, אתם מפיקות ללקוח חשבון עסקה.
שזה מה זאת דרישה אומרת לתשלום. חשבון עסקה? זה כמו דרישת תשלום? כן, דרישה לתשלום. לא הרבה מוציאים את זה ולא משתמשים בזה, וזה חבל ממש. ופעם בשבוע, אני כל יום ראשון עוברת על כל החשבוניות עסקה ורואה מי לא שילם לי, ואני מתזכרת על לקוחות כל שבוע מחדש. אבל למה לא ליצור משהו שהוא כבר, את יודעת, כמו הוראת קבע או משהו שהוא קבוע, ואז לא, לא... אין בעיה, זה מעולה, אבל לא לכל העסקים יש את הריטיינר או הוראת קבע. כן, כן, זה תלוי, כל עסק בפני עצמו. כן. אבל כן, הוראת קבע זה באמת פתרון מעולה. אני עובדת ככה הרבה עם הוראות קבע, ל-80% מהעסקים, 20% עדיין רוצים להעביר בהעברות. וואו. כן, בסדר, המבוגרים. אבל באמת חשוב לעבוד עם חשבונות עסקה. כן. כמובן, לא לשכוח את עצמכם. זה ממש חשוב להפקיד לקרן השתלמות ופנסיה. לא הרבה, לא יודעת אם אתן יודעות, אבל קרן השתלמות זה ההשקעה הכי הכי כדאית היום. כי בעצם אתן מרוויחות 3 פעמים בקרן השתלמות. בעצם גם כשאתם מפקידות לקרן השתלמות, אתם מקבלות זיכוי במס בדוח השנתי. זה גם חיסכון שלכן שיש עליו תשואה מטורפת, וגם פטור מרווח הון. אני באמת ממליצה שההפקדה תהיה ברמה חודשית, כל פעם להשלים סכום כסף, נגיד 1,000 שקלים, כמה שאתם יכולות, ולא בבת אחת פעם בסוף השנה להיזכר ולמשוך חסכונות. יש הרבה אנשים שמפקידים 20,000 שקל בבת אחת, אני פחות אוהבת, אני אוהבת שזה יורד כל חודש מחדש, כמו שאמרתי, כאילו שאתם שכירות בחברה בע"מ שלכם. זה משהו שהוא גם יורד לי קבוע. אני עושה את זה משעמם. לסוכן ביטוח, נכון? עושים את זה מול הסוכן ביטוח, כן, לא? אוקיי. בהוראת קבע את יכולה לעשות את זה, שזה כן, ירד אוטומטית. כן. אז כמו שאמרתי, אתם צריכות להתייחס אליכן כאילו אתם חברה בע"מ. בחברה בע"מ יש מושג שנקרא הנהלת חשבונות כפולה. לא יודעת אם שמעתם את זה, אבל אני לכל החברות בע"מ שאני מנהלת, אני עושה הנהלת חשבונות כפולה. מה זה אומר? שאני רואה את הדפי בנק של אותה חברה, יש לי גישה לבנק, אני מוציאה את כל התנועות, ואז אני עושה הצלבה מול כל התנועות בבנק ובכרטיס אשראי, למול החשבוניות שהלקוח הביא. ואני רואה מה חסר, אם חסר הוצאות, אם חסר הכנסות, אם הוא לא הוציא חשבונית מס ללקוח, וככה בעצם יש לי את מעגל הכסף השלם. לעוסקים מורשים, עוסקים פטורים שאני מלווה, אני לא רואה את החשבון בנק. בגלל זה אתן כעצמאיות, כעוסקות מורשות או פטורות, צריכות לעשות את זה לעצמכן. תקבעו לעצמכן זמן, פעם בחודש, דייט עם הכסף שלכם, ואתם מדפיסות את הדפי בנק, את התדפיסי אשראי, ובעצם אתם עושות הצלבה, אתם רואות מה חסר. אם חסר לכם הוצאות, אתם דואגות להשלים. אם חסר הכנסות, כנ"ל גם תשלימו. זה ממש חשוב, זה ייתן לכם את הנקודת מבט מלמעלה על העסק שלכם, ויפתח אתכם עוד ועוד. טוב, אז אנחנו באמת סיימנו. רק משהו קטן, אני חוזרת שנייה למתווה, למענק שבעצם עומד להתפרסם. אז המענק בעצם נותן מענה באמת למקרים כלליים, שהמקרים הכלליים האלה הם הרוב בדרך כלל, אבל ממה שראיתי בחרבות ברזל, היו גם מקרים חריגים, כמו נגיד עוסקים חדשים, או עוסקים שעובדים שוטף פלוס 30 או 60, שבאמת בחרבות ברזל הם נתנו להם מענה. אני רוצה להאמין שגם עכשיו יהיה להם מענה, רוב הסיכוי שזה יישאר אותו דבר, וצריך לחכות ולראות מה קורה עם זה. לדעתי כבר מחר זה יפורסם המתווה הסופי. וכמובן, אל תמתינו למענקים, באמת, תנסו, כדאי לכם לנסות להיות יצירתיות ולייצר כמה שיותר הכנסות. תסמכו לגמרי. על עצמכם, זה ממש ממש חשוב.
ואם תרצו באמת לדבר איתי בכיף, בשמחה, אני מזמינה אתכם באמת לפגישה אישית איתי, פגישת אבחון פיננסית שבה אני אשב איתכם על המספרים, אני אסביר לכם מה קורה בעסק שלכם, איך אפשר לקבל את המענקים, באמת זה ללא עלות. זה הטלפון שלי, אתם מוזמנות ליצור איתי קשר. נמצא לכם בחום. תודה, נתניה ספיר. מדהימה. את ספיר אני מכירה שנים, נכון, זה נכון, 7 שנים. נכון. וספיר מדהימה, באמת, הצילומים שלה עד היום נשמרו אצלנו. גם ממי שלי. כן, אז אני לא מאמינה שסיימנו, אני חייבת רק באמת להודות לך שעשית לנו לא רק על המתווה, דיברת הרבה מעבר ועשית לנו כאן סדר ומרגיש לי שאנחנו צריכות אותך יותר, אז בטח. אנחנו נחשוב ככה מאחורי הקלעים איך אפשר לתת להן עוד. והנה כבר מאיה רושמת תודה רבה על הסקירה המקיפה כי באמת נתת כאן כל כך הרבה ערך, כל כך הרבה פנינים, ואנחנו רק נותר לנו באמת ללכת ולעשות עבודה. וגם להתחיל לעשות שינויים בעסק שלנו לגמרי, להתחיל להסתכל עליו אחרת, לנהל אותו בצורה אחרת, ואפילו לא לפחד להסתכל על הכסף שלנו בעיניים, כי נראה נכון, לי שזה באמת עקב אכילס של המון המון עצמאיות, יש תמיד את הפחד הזה לדעת בדיוק כמה אנחנו מרוויחות שורה תחתונה, והרבה פעמים יש נטייה לראות כמה אנחנו ככה, וואי הנה נכנסתי כסף, וזה יופי, אבל שורה תחתונה, הרבה עצמאיות לא יודעות כמה הן מרוויחות בפועל, ואני חושבת שזה סופר חשוב לדעת באמת את המספרים, להכיר אותם, להסתכל עליהם בעיניים, לגמרי. איך אפשר לעשות את זה אחרת ולצמוח משם. נכון, זה ממש חשוב, ממש, ממש חשוב. באמת גם כאילו לדעת איך להיערך למלחמה הבאה, כי אנחנו יודעות שהיא תבוא. המשבר הבא, לא משנה מה, תמיד יש משהו. אז באמת לגמרי. להיערך לזה, ליצור לעצמכם קרן חירום כזאת, כמה שאפשר, כמה שניתן, ובאמת שיהיה לנו איך להתגבר על זה, ולא לעצור במקום שיש משבר. לגמרי, היה לנו איזה מפגש קהילה אגב, דווקא בכל הבלגן, יום אחרי המשבר, יצרתי באמת זום שבו דיברנו איך אנחנו יכולות לראות את התקופה הזאת כהזדמנות, ודווקא מהמם, לבנות את העסק שלנו ולא להירדם ולא לפחד. אז יצאו משם דברים מדהימים. אני אז כן מאמינה שאני רואות בכל דבר כזה כהזדמנות. לכאורה לא תמיד זה נראה ככה, אבל כן לייצר כל הזמן תנועה בעסק, כי נכון, אין לנו אפשרות אחרת, בואי, אנחנו נכון, לא יכולים לסגור את העסק ולהגיד סיימנו. נכון, זה לטובתנו האישית, זה לטובת המשפחה שלנו, לטובת הכלכלה הישראלית בכלל, נכון, שאנחנו לגמרי, נמשיך להתקיים ולעשות טוב בעולם הזה, כי כולנו נותנות שירות ועוזרות והלקוחות שלנו זקוקים לנו גם ברגעי משבר ואפילו במיוחד ברגעי משבר. לגמרי, ממש, גם כאן שאת איתנו, אנחנו בדיוק ברגעי משבר, את עוזרת לנו ואני חושבת שזה must להיות שם חזקות להמשיך בכל הכוח. ממש, רק להמשיך, לא לעצור, כן. לגמרי. טוב, אז תודה טוב, ענקית איזה לך כיף, אהובה שלי, תודה. נשיקות, תודה לכן אהובות. הנה גם מאיה רושמת, הכי כיף קהילה תומכת, קהילת חמודה. יואו, איזה חמודות. משהו. תודה, מאיה, איזה חמודות. אני אשמח, סיוני, מה שאתם רוצות, באמת, אני כאן בשבילכם. אנחנו נעלה סקר, נראה מה הן רוצות, ככה זה עובד אצלנו. כן, זה קהילה מאוד מחבקת ומאפשרת, ואנחנו ככה תמיד, ממש. תמיד אני אוהבת להתייעץ ולראות באמת מה הצורך האמיתי שלהן. אנחנו נראה ומשם אנחנו נצא. מהמם, מהמם. הנה, תמי תודה, חמודה. תמי. איזה כיף. תמי גם אני תמי, מכירה. תמי אפילו כל כך התרגשה שזאת את. כן, וסיפרתי, מי שלוחצת על הקישור רואה שזאת את, היא ישר התקשרה, לא מאמינה, איזה כיף. תמי, תפתחי מצלמה, מה את בלי כן. מצלמה? אני לא מבינה לא, את לא, זה בכלל. מצלמה עכשיו, אני לא במצב של מצלמה. אה, אבל מיקרופון, הנה, פתחתי, אז באמת, כן, שראיתי בסטורי של סיוון, שזאת את אורטל, וואו, אוי התרגשתי. לנו. איזה כיף, כמו הזמר במסכה, כזה. בסדר, בחירה מדויקת, שתי אלופות. מי זאת? טוב, זה דומה מושך דומה. לגמרי, לגמרי. טוב, טוב, אז שיהיה לנו המשך ערב נעים, ללא אזעקות. תקשיבי, ההודעה שלך, אני הייתי בשוק. ממש ככה. לא, זה הפתיע אותי ברמות מטורפות, לא הבנתי מה את רוצה.
אז שיהיה לנו המשך ערב נעים ללא אזעקות, שקט, כן, נעים, אמן, אמן. יאללה, ונמשיך לעשות כסף. עושים לילה טוב. יאללה, לילה טוב, ביי ביי. ביי.